בוקר טוב לכולם, בוקר טוב, תזכיר לי מי אתה? אני שמוליק. אני עמית. בוקר טוב לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו, תודה רבה שאתם חלק מהמסע של I Love Money שמתחיל ברגע זה. I Love Money נולד לפני למעלה משנה בעיתונים, בטלוויזיה, סעו לרמי לוי, סעו ליוחננוף, סעו למשביר, סעו לשופרסל, סעו לפה, תחסכו 32 שקל, כי הסל קניות יותר זול. אז ללא ספק להגדיל הכנסות או לצמצם הוצאות, מה שיותר קל זה לצמצם הוצאות. אבל אני רוצה לשאול את השאלה המשלימה, מה יותר חשוב? להגדיל הכנסות או לצמצם הוצאות? ופה אתם כאן כדי להשתכנע איתנו שלהגדיל הכנסות זה הרבה יותר חשוב מאשר לצמצם הוצאות. ולמה? כי לצמיחה אין מגבלה, הצמצום הוא סופי. מה זה צמצום סופי? בסוף צריך לגור איפשהו, צריך לאכול משהו, צריך ללבוש משהו. למי שיש ילדים, איזשהו חינוך, גם חינוך חובה, לא חוגים, צריך. אין רכב פרטי, יש תחבורה ציבורית. זאת אומרת, בסוף רף הוצאות מסוים. למשפחה, זוג, משפחה עם ילד, 2, 3, 4, לא משנה, יש משהו. העוד הוא אינסופי. עוד כסף, עוד income streams, עוד ערוצי הכנסה זה אינסופי. אני חושב שבתא המשפחתי שלי, אנחנו היום בין איזה 8-10 ערוצים שונים, שחלקם מביאים 0 בחודש, לפעמים שקל או דולר, ויש כאלה שהם אלפי שקלים. ואנחנו מפתחים עוד ערוצים, כי בסוף זה אין סוף לכמות הערוצים שיכולה להיכנס. שיש גם דיון שלם מה זה ערוצים. למשל, אם אני אומר שיש לי כל מיני תוכניות שותפים, אנחנו נסביר על זה מחר יותר טוב מה זה תוכניות שותפים. אז האם זה ערוץ אחד, או אם יש לי 8 שותפויות, אז יש לי 8 ערוצים. אז זה כבר דיון סמנטי ולא רלוונטי לדיון שלי עכשיו. אבל מה שחשוב לי, שהשינוי מיינדסט, ואנחנו בפרק התרמוסטט הפיננסי שלנו, אם אתם רוצים לצמוח כלכלית, אם אתם רוצים לצמוח פיננסית, אתם חייבים למחוק סיפורים טיפשיים שסיפרו לנו בראש, ואתם צריכים לזכור שהעוד הוא אינסופי, הצמצום הוא סופי. ועל מגוון חזרנו. שידור חי זה תמיד מרתק, זה אי אפשר לדעת מה עורב לכם מאחורי הפינה. אז תודה שאתם פה איתנו. אנחנו הולכים לדבר עכשיו על בעצם הנוסחה להצלחה בהכנסה פסיבית. אוקיי? אנחנו נראה מחר כל מיני דברים מעניינים
עם דוגמאות, אנחנו נראה איך מישהו עשה $25 מיליון בצורה פסיבית, רק כי הוא שם משהו ברשת, וזה נמכר לבד, אוקיי? בפלטפורמה אנחנו נראה כל מיני דרכים וסוגים כאלו, יש 4 קטגוריות כאלה, חילקנו את זה ככה כדי שכל אחד יוכל להתחבר למה שמתאים לו. נראה עוד דוגמה מחר לאיש הייטק שכיר שעשה ערוץ הכנסה במקביל לעבודת השכיר שלו בהייטק. אתם יודעים, עבודה בהייטק, אני זוכר את זה, עובדים הרבה שעות, ויחד עם זה הערוץ הפסיבי שלו מעבודה עקף את ההכנסה שלו בהייטק, הוא עדיין עובד בהייטק. ועכשיו נראה את הפורמולה, את הנוסחה, למה הם עשו, בניגוד להרבה אחרים, כי אתם יודעים, הרבה אנשים מנסים לעשות את זה, ואני עברתי ופגשתי הרבה אנשים, בצורה שבה אנחנו לא חייבים לפרסם ודברים מהסוג הזה, ולפעמים אנחנו גם מייצרים, בדרך כלל מייצרים קהילה אוהבת, נאמנה לנו, וסומכת עלינו, ואנחנו תמיד נמליץ על דברים טובים שאנחנו מאמינים. אוקיי? אז דיברנו על כדור השלג, ככל שאנחנו כותבים יותר תוכן, יש יותר חשיפה, מה שגורמת ליותר אנשים לבוא, מה שגורם לגוגל לתת יותר חשיפה, וכו' וכו'. וכל אחד יכול לעשות בלוג, נכון? הנה דוגמה לבלוג. לפני כמה חודשים, אני חושב, פגשתי בחור נחמד בכנס שעמית עשה, הם עשו ביחד את הכנס, קוראים לו שי בדיחי, והוא שכיר בהייטק. שכיר בהייטק, ואני יודע מה זה להיות שכיר בהייטק, עובדים הרבה שעות, אבל התחביב שלו היה השקעות ושוק ההון וחסכונות וכל מיני דברים מהסוג הזה. והוא פתח בלוג, התחיל לכתוב את כל הדברים המעניינים שהוא יודע שהוא גילה לעצמו תוך כדי עבודה בהייטק, ניואנסים על קרנות השתלמות, על חסכונות בעמלות, כל מיני דברים שקשורים לזה, בשוק ההון, וכתב את זה בבלוג. לאט, התחיל לאסוף סביב הבלוג שלו קהילה שאוהבת את מה שהוא כותב, קהילה נאמנה שאוהבת את מה שהוא כותב, ולפני, לא זוכר כמה זמן לא רב, דיברתי איתו, הוא סיפר לי שבעצם בעזרת הבלוג, אתם רואים, אפשר לראות, הוא עשה כנסים, הוא מבוקש, מרצה מבוקש, אנשים קונים את המוצרים שלו, וההכנסות שהוא עושה בעזרת בלוג, בתור שכיר פעיל, משרה מלאה בהייטק, עברו את ההכנסות שהוא עושה בהייטק. אוקיי? עכשיו, אתם מבינים שכשכתבתם כתבה יושבת ברשת, ומביאה קהל, מסביב לשם גם שאתם ישנים. אוקיי? זה האפקט הפסיבי שלה. אז הנה דוגמה לכוח של הבלוג. אוקיי? כל אחד מכם יכול לעשות בלוג, ובואו נראה כמה נקודות כדי להצליח בבלוג. אז קודם כל, דיברנו על זה כל הזמן, אתם צריכים לכתוב בלוג על נושא שאתם אוהבים. לא על נושא שאתם חושבים שיש בו כסף, אלא על נושא שאתם אוהבים ומחוברים אליו. זה מאוד קריטי. אוקיי? מה עוד אתם צריכים? לרצות לעזור לאנשים. זה לא רק ללמד, זה יכול להיות ללמד, זה יכול להיות לשתף בחוויות שלכם, זה יכול לעזור בכל מיני דרכים. אוקיי? אתם צריכים לעשות את זה בשביל לעזור לאנשים, לא בשביל לעשות כסף. על הדרך זה יעשה לכם גם כסף, וככל שתרצו יותר לעזור לאנשים, אתם תרוויחו יותר כסף. אז תהיו מפוקסים, לעזור, לשתף, אתם לא חייבים ללמד בכך. תכף אנחנו נראה על מה אפשר לעשות בלוג. אוקיי? מיסקונספציה, אתם לא צריכים לדעת לכתוב. אוקיי? להפך, האותנטיות מנצחת. תכתבו מהלב, תכתבו אותנטי, תכתבו מה שבא לכם להגיד, אתם לא צריכים להיות מלוטשים, אתם לא צריכים להיות שום דבר, אתם לא צריכים להיות סופר סתם. אוקיי? אתם לא צריכים להיות סופר מקצועי. תכתבו מהלב כמו שאתם מדברים לחבר שאתם רוצים לספר ולשתף. עם הזמן אתם תשתפשפו, ויהיה לכם סגנון כתיבה, אתם תראו מה מתאים לכם, אבל אל תעצרו את עצמכם ואני מכיר. למרות שחלקכם הייתם מאוכזבים אתמול, גם אנחנו השקענו עשרות שעות באירוע, היינו מתוסכלים, אבל זה החיים, זה חלק מהניסוי וטעייה. אם לא מנסים, לא מצליחים, ובדרך יש מהמורות, שאלה איך לוקחים אותם. ושאלה שנשאלנו, מישהי שקנתה היום את הקורס הפרישה המוקדמת, כנראה שבזמן השידור, האם היא מקבלת בחינם את הקורס של היום? בוודאי. כל מי שרוכש היום, כל מי שרכש אתמול, מקבל... עוד 40 דקות. אתה צודק, ב-40 דקות הקרובות מקבל את שני הקורסים. בהמשך אפשר לרכוש איזה קורס שרוצים. אנחנו חושבים שאנחנו
בקורסים האלה אנחנו מקפיצים כל אחד בתחום הזה עוד מדרגה, הרבה יותר פרקטיקה, והעיקר לצאת לדרך, העיקר ליהנות, להיות אנשים טובים, לשמוח ביש ולא באין, ושיהיה לכולנו בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה.